שהם ייכנסו לסיפור, אז יהיה להם בטח לפייה בנושא יתום צה"ל. תודה רבה לימי ולמה על ההזמנה. אני אקח 5 דקות, לקח המון מאמצים בשביל להיות כאן הבוקר, לרבות שתי ביסטריות והמון פקקים. ולכן אני אקח 5 דקות במקווה, ואני מודה לכם בראש על הסבלנות, כי גם חזי עוד צריך לדבר אחריי. אני חוקרת עולה לאחר מוות כבר עשור, כתבתי על זה חלקים משמעותיים מהדוקטורט שלי, מאמר שאני ושחר ליפשיץ מבר אילן כתבנו, מאמר ראשון שאני כתבתי בעברית בנושא, יראה אור בקרוב, וככל שבאמת יש צורך בהבנה של המצב הקיים, המאמר הזה, אני מקווה, יעשה עבודה טובה בלשטוח ולתאר את המורכבות שקיימת כרגע. מתייחס להצעת החוק, ואגב ככה אני גם ארמוז על הבעיות הנורמטיביות שאני מזהה בשיח שמתנהל סביב הסוגיה, ובמידה רבה גם בדיונים סביב הצעת החוק. אחת השאלות שמתחייבות לגבי הצעת חוק, אחרי למעלה משני עשורים מאז פורסמו הנחיות היועץ המשפטי, שנכון להיום מעבוד בעצם את הבסיס למסגרת המשפטית שחולשת על הפרקטיקה, לנוכח עמימות וחוסר האחידות שקיימות בממסד הרפואי, בבתי המשפט ובוודאי בממשק מול המשפחות השכולות, שזה בלתי נסבל. וכמובן הפער שנוצר בין הצורך שההנחיות ב-2003 ביקשו לענות עליו לעומת הצורך שעלה מהשטח לאורך השנים, ובוודאי שבחודשים שעברו מאז 7 באוקטובר. אני אתחיל מהסוף ואני אגיד שאני חוששת שההצעה לא מטיבה את המצב בהרבה. ויש סיכוי לא מבוטל שהיא גם עלולה להעמיק את הקשיים האלה יותר, ואני אסביר. שני דברים חיוביים, כי בכל זאת צריך להתחיל מהטוב. אחד זה העיגון של שלב נטילת הזרע בחוק, שההנחיות במידה רבה דילגו עליו בצורה כמעט אלגנטית, למרות שהוא מגלה בתוך הפוטנציאל לפגיעה בזכותו של המת, בזכות השלמות גופנית. ולכן העובדה שזה כן מורגן בהצעה ושכן מפרטים את התנאים הספציפיים לשלב הנטילת הזרע בעיניי זאת התפתחות מבורכת. היבט חיובי נוסף זה ההכרה בחשיבות של קיומו של קשר זוגי כתנאי מקדים לצורך הן בקשת נטילת הזרע והן בקשה לשימוש, כיוון שבעיניי כדי שנשתמש בהצדקה של הזכות של בת הזוג לממש את זכותה להורות ובעצם להמשיך את הפרויקט הרבייתי המשותף שהחל עם ההחלטה למסד את הקשר ולהיכנס לאיזשהו קשר טווח ארוך שהיא נכונה לישראל, לא בהכרח נכונה למקומות אחרים, כיוון שכיום בישראל קשר זוגי טווח ארוך הוא בדרך כלל השלב הראשון לפני הבאת ילדים לעולם. ההתעקשות הזאת היא בעיניי חשובה, אם אנחנו חושבים שההצדקה נמצאת אצל זכות בת הזוג, שבעיניי זו ההצדקה שאנחנו צריכים להתמקד בה, אז קיומו של קשר זוגי זה בהכרח משהו שצריך לוודא. עכשיו להיבטים הבעייתיים של ההצעה. והראשון זה איזשהו ניסיון להפוך את הבנקי זרע ואת יחידות ההפריה למעין ערכאה, מעין שיפוטית, שהתפקיד שלה היא בעצם לעשות הכרעות מהותיות. לשאלה האם יש ספק לגבי העובדה שהמנוח לא רצה שישבו ממנו זרע, לגבי האם היה קשר זוגי ארוך. היחידות הן אלה שבוחנות את תסקיר הסעד שניתן על ידי עובדת סוציאלית מתוך היחידה. יש פה המון המון שאלות שהן שאלות של הכרעה בעובדות והערכת מצב שכיום אנחנו מעניקים אותן למנהלי או מנהלות בנקי זרע ולראשי יחידות הפוריות. שאני לא בטוחה שהם ייצרו לנו אחידות, כי כרגע מה שיקרה זה שקבלת החלטות הזאת תתנהל בכל מיני יחידות. רק שלא תהיה לנו שקיפות לגביהם. בניגוד לבית משפט, ששם פסק הדין בתקווה מתפרסם, אנחנו רואים איך מתפרסע תהליך קבלת ההחלטות, לגבי יחידות אנחנו רק נקבל את השורה התחתונה, אושר או לא אושר, הייתה בת זוג או לא הייתה בת זוג. ואז יכול להיות שתגידו לי, וכדי להבין באמת כמה המצב הכאוטי הזה יכול להיות, צריך להסתכל על התופעה של לידות שקטות, שנים שהורים שחווים אובדן מביעים כעס על אוזלת היד שבמתן המענה לגבי תהליך הילוד של העובר המת, האפשרות להיפרד מהעובר, להביא אותו לקבורה, כל השאלות, תהליכים האלה שהם כל כך מורכבים ונוגעים באמת בדיני נפשות, היכולת לייצר שם אחידות בקרב בתי חולים היא לא צולחת. היא לא צולחת, גם אחרי שישבו ועדות וכונסו דיונים והתפרסם פרוטוקול, זה לא צולח. אני מאוד חוששת שהמתן כל כך הרבה סמכות ליחידות ההפריה ולמנהלי בנקי הזרע תביא אותנו בדיוק לאותו המצב. ואז תגידו לי, רגע, אבל נופר, בכל מקום שיש ספק, צריך להפנות לבית המשפט. הם לא צריכים לקבל את ההחלטות הקשות האלה. אם מתעורר להם ספק, וזה כמובן בהנחה שבכלל יש להם את הכלים כדי למצוא את אותו ספק, אם יש להם ספק, הם פונים לבית המשפט. ואז אני שואלת, אז אם בעצם המקרים היחידים שבעצם יעברו חלק שלא יצטרך תהליך בבית המשפט, הם אותם אלה שנופלים בדיוק
לאותו תרחיש נסיבתי שהצעת החוק מדמיינת, זה לא יקרה. מהסיבה הפשוטה שמי שקראה פסק דין שעוסק בהולדה לאחר מוות, כמות התרחישים שוות ערך לכמות פסקי הדין. אין תרחיש שנופל לאותו תרחיש נסיבתי מושלם, אין, זה פשוט לא קורה. ואז הגענו למצב שבעצם כל הבקשות תעבורנה דרך בתי המשפט, אז השלמנו מעגל, כי שם אנחנו נמצאים היום. שם אנחנו נמצאים היום, כי ביום כל בקשה צריכה לעבור דרך בית המשפט, באותו תהליך שאנחנו לפחות מנסים לחסוך או מנסים לפשט, אנחנו נמצאים אותם בו, ואז נשאל את השאלה, אילו כלים נתנו לבתי המשפט כדי להכריע שהם שונים מהכלים שהיה להם עד עכשיו? ואני קוראת את הצעת החוק ואני לא מוצאת אילו אמות מידה בתי המשפט אמורים להיעזר מהם שלא היה להם עד עכשיו. ואם אני מסתכלת על הוראת המעבר, בעייתית מאוד, שאומרת, בכל מקרים שהנפטר, נקצר הזרוע נפטר לפני הוראת החוק, צריך להיעזר ברצון המשוער, אל תאמת יש לנו מעלה, כן, אנחנו בדיוק שם נמצאים עכשיו. בתי המשפט, הדבר היחיד שיש להם לעזרתם, זה את שאלת הרצון המת, שבעיניי זאת צריכה להיות נקודת המוצא, אבל היא לא יכולה להיות הסוף של הדיון. אם אנחנו רוצים לקיים דיון אמיתי, אנחנו צריכים לדבר על האינטרסים והזכויות שעומדים לכל אחד מהצדדים. רצון המת צריך להיות נקודת המוצא, אבל היא לא יכולה להיות הסוף שלו. אנחנו לא יכולים ליצור נתיב רבייתי חדש, שהמדינה תשים את כובד משקלה מאחוריו, מבלי שאנחנו יודעים אילו אינטרסים וזכויות אנחנו בעצם מממשים כאן, והאם האינטרסים והזכויות האלה זוכים להגנה בדין הישראלי ובאיזו מידה. ולכן אני חושבת שזה הדיון שאנחנו צריכים לקיים, ולאו דווקא באיזה דרכים אנחנו נקבל את ההסכמה של המנוח. זאת נקודת המוצא, אבל זה לא יכול להיות הסוף של הדיון הזה. תודה רבה.